שלום לכם, ברוכים הבאים למערכת השידורים הלאומית. אנחנו לומדים על אזרחות לחטיבה העליונה לקראת בחינת הבגרות, והפעם נלמד על הרשות השופטת. שמי יוסי לונדין, וביחד נלמד את הנושא החשוב הזה, המשמעותי הזה. כידוע לכם, במדינת ישראל, כפי שלמדתם גם בשיעורים אחרים, ישנם שלוש רשויות מפעילות את המשטר במדינה, רשויות הקיימות בעצם בכל אחת מהמדינות הדמוקרטיות. הרשות המחוקקת, החשובה ביותר, הנבחרת בידי העם, הקובעת את חוקי המדינה ומתוכה פועלים שתי הרשויות האחרות. במדינת ישראל זוהי הכנסת, בית הנבחרים שלנו. הרשות המבצעת, הממשלה המפעילת המנגנונים השונים של המדינה, המנגנונים כמובן גדולים ורבים ומשמעותיים, הצבא, משרדי הממשלה, השלטון המקומי, מערכת החינוך, הבריאות וכולי, והרשות השופטת, הרשות השופטת של בתי המשפט בישראל, מבתי המשפט השלום ועד לבית המשפט העליון ובית המשפט הגבוה לצדק. בואו ננסה וללמד קצת על הרשות השופטת במדינת ישראל, על תפקידיה, מאפייניה והנושאים השונים שבהם היא באה לידי ביטוי בשיח הציבורי. כשאנחנו מדברים על רשות השופטת במדינת ישראל או בכלל בכל מדינה, יש לה מספר תפקידים. כידוע, תפקיד השופט, זה התפקיד שאנחנו מכירים מאז שחר האדם, הוא מופיע בתנ״ך, מופיע בכל המקורות, כי חברה לא יכולה להתנהל בלי שופטים. מהו תפקידם של השופטים? תפקידם של השופטים בגדול הוא להכריע במצבי ספק. כאשר ישנה שאלה כיצד לפרש את המציאות, כאשר ישנה שאלה ומחלוקת בין אנשים שונים לגבי עובדות שקרו או פרשנות לעובדות או החלטות שאותם צריכים לקבל, הרי הציבור ממנה עליו שופטים, גורמים שאמורים להיות מקצועיים ואובייקטיביים וישרים והגונים ובלתי תלויים כדי שיתנו את ההכרעה. במדינת ישראל תפקידה של הרשות השופטת בא לידי ביטוי בדברים הבאים. ראשית, הרשות השופטת צריכה לפרש את חוקי הכנסת ולהתאים אותם לנסיבות החיים. במידה וחוקי הכנסת קובעים שקנייה דירה נעשית בצורה מסוימת, וישנו סכסוך בין שני אנשים לגבי הצורה שבה התבצעה קנייה דירה, הרי השופט, שמכיר היטב כמקווה את החוקים, יבוא ויפרש את החוק, יבדוק את המציאות ויתאים את המציאות לסעיפים הרלוונטיים בחוק. כנה לגבי פעולות המדינה. במידה והחוק קובע דברים מסוימים לגבי חובת המדינה בנושא חינוך או בריאות לאזרחיה, ואזרחים מתלוננים שהמדינה לא מילאה את חובתה, או שהמדינה עשתה דברים שאסור לה לעשות, הרי השופט, ולא משנה באיזה מרשויות, במערכאות מדובר, יבוא ויבדוק את הדברים, ויחליט האם הדברים תואמים את רוח החוק או לא. תפקיד חשוב נוסף של בתי המשפט הוא להגן על זכויות האדם והאזרח, כידוע, האזרח הקטן בדרך כלל הוא חלש יותר אל מול מערכות המדינה, אל מול הרשות המבצעת, ומי ששומרת על זכויותיו, מי שנותנת לו מענה כאשר הוא בא ומבקש סעד למען הצדק, מבקש את האפשרות לבוא ולפעול כדי להגן על זכויותיו, זוהי הרשות השופטת. הרשות השופטת היא כמובן שומרת על שלטון החוק והסדר הציבורי. כאשר נעשים מעשי עבירה כאלה ואחרים, והם מחייבים ענישה כדי להרתיע, כדי להרחיק את המזיק מהחברה, מי שיקבע אם נעשתה פה עבירה ומה מידת העונש, היא תהיה הרשות השופטת, ובמקרים מסוימים הרשות השופטת גם קובעת האם הרשות המחוקקת, המבצעת, המחוקקת, פועלים בהתאם לחוק. הנושא הזה הוא נושא מורכב ונדבר עליו בהמשך. כשאנחנו מדברים על סוגי המשפטים השונים, אנחנו נוטים להבחין בין שלושה או ארבעה סוגים. המשפט האזרחי, המשפט הפלילי, והמשפט המנהלי, שלפעמים מפוצל למשפט המנהלי והחוקתי. בואו נכיר כל אחד ואחד מסוגים אלו. המשפט האזרחי זהו מקרה של סכסוך בין אדם לחברו. זה יכול להיות סכסוך בין אדם רגיל לאדם רגיל אחר, או בין אדם לחברה או חברה מסחרית, או תאגיד מסחרי כזה או אחר, או בין אדם לחברו ברמה הרגילה. הסכסוך הזה יכול להיות על רכב שנפגע בתאונת דרכים, על סכסוך ממוני, על סכסוך על זכויות בנייה, על סכסוכים של ירושות, של צוואות, שכל נושא שעולה על דעתכם, במידה והצדדים אינם מגיעים להסכמה ביניהם, הרי אחד מהצדדים תובע את חברו ודורש מבית המשפט לבוא ולברר מה האמת במקרה זה, מי הצודק. במקרה כזה בית המשפט יושב על המדוכה, דן בנושא, בדרך כלל שומע את נציגי התובעים והנתבעים, או את עורכי הדין המייצגים אותם, ומכריע בסופו של דבר מי הצודק. בדרך כלל במשפט אזרחי אין לנו מקרים של ענישה, אלא בית המשפט קובע פשוט מי הצודק, מי צריך לשלם את החוב, מי שצריך לקיים את ההסכם, מי שצריך לשלם פיצוי לפעמים, אבל בדרך כלל הדבר הזה לא בא לידי ביטוי בענישה כזו או אחרת. זו אם כן המשפט האזרחי. הסוג השני של המשפט הוא המשפט הפלילי.
כאשר אדם מבצע עבירה כלשהי, של רצח לא עלינו, של שוד, של מעשים פליליים, כאלה ואחרים, שמפירים את הסדר ואת המיתכון הציבורי, כפי שהם באים לידי ביטוי בחוקים אותם חוקקה הרשות המחוקקת, הרי המשטרה עוצרת את אותו אדם, חוקרת את אותו אדם, והמדינה, המשטרה פונה למשרד המשפטים, לפרקליטות, לתביעה הכללית, והיא באה וטובעת לפני בית המשפט את האדם בדרישה לענישו על אותה ביצוע של עבירה. במקרים כאלה, תמיד אתם תראו שכתבי אישום מופיע מדינת ישראל נגד מישהו. המדינת ישראל באה ויוצאת כנגד אדם שביצע לטענתה בעבירות כאלה ואחרות. בית המשפט במקרים כאלה צריך לבדוק היטב היטב האם הנאשם אכן ביצע את העבירה. ב-99% מהמקרים אתם מבינים שהנאשמים יכחישו את ביצוע העבירה, אלא בית המשפט ישנו משימה חשובה מאוד ומורכבת מאוד ומפחידה מאוד אפילו. לבוא ולקבוע מי האשם, מי חף מפשע, מי הצודק, האם התובעים, האם המדינה או הנתבעים, האזרחים הנתבעים נחשדים בביצוע עבירה. בית המשפט צריך לבוא ולהכריע במקרים האלה, ובסופו של דבר גם לתת את הענישה המתאימה. במקרים כאלה, בהתאם לחוק ובהתאם לאיזשהו מרווח של אפשרויות שעומד בפני השופטים, הרי השופט יכול ולקבוע שבסופו של דבר, במידה ואדם נמצא אשם בפסק הדין, הרי גזר הדין שבו ניתן מידת העונש, יכול להיות או סוג של כנס, או סוג של מאסר ברמות כאלה ואחרות, החל מעבודות שירות קלות, וכלה במקרים קשים וחמורים של מאסר עולם. תפקיד השופטים אם כן, הוא לבוא ולברר את הצדק גם במקרה הזה של המשפט הפלילי. יש לנו גם את המשפט הציבורי המנהלי. במקרה כזה, המשפט עוסק לא בתביעה של אזרח כנגד אזרח אחר או כנגד תאגיד, ולא במקרים של המדינה כנגד האזרח כמו במשפט הפלילי, אלא ביחס שבין רשויות השלטון לאזרחים, כאשר במקרה כזה, בדרך כלל האזרח או קבוצת אזרחים תובעים את המדינה. במקרה כזה, האזרח תובע בית המשפט שיחייב את המדינה לעשות משהו ולהימנע מביצוע של פעילות כזו או אחרת, בטענה שהפעילות הזו עומדת בניגוד לחוק, בניגוד לרוח החוקים או לרוח חוקי היסוד. בית המשפט במקרה כזה הוא לא מעניש את המדינה, אלא פשוט מקבל את העתירה ודוחה אותה, מאפשר למדינה לעשות את הדברים או לא מאפשר למדינה לעשות את הדברים. בדרך כלל מדובר, כאשר מדובר כנגד הרשות המבצעת, כנגד הממשלה, השלטון המקומי, הצבא, מערכות החינוך, הבריאות, אחד משרדי הממשלה, מדובר במה שמכונה משפט מנעלי. ישנם מקרים חריגים, שבהם יש קבוצה של אזרחים שטובעת את הכנסת, שטוענת שהכנסת, הרשות המחוקקת, חוקקה חוקים שאינם עולמים את ערכי היסוד של המדינה, את חוקי היסוד של המדינה, ערכים בסיסיים של זכויות האדם והאזרח. במקרה כזה מדובר במשפט חוקתי. השאלה, האם בית המשפט, במקרה הזה בדרך כלל בגץ, יכול להתערב בהחלטות הכנסת, מה אומרות החלטותיו ומה הכנסת צריכה לעשות עם החלטותיו, זהו אחד הנושאים השנויים ביותר במחלוקת בחברה הישראלית היום, ונמצא בדיון ציבורי סוער. על הנושא הזה אתם תלמדו בשיעור נפרד, שבו יוצגו ביניכם העמדות השונות הקשורות לנושא. איפה פועלת הרשות השופטת? הרשות השופטת פועלת בעצם בשלושה סוגים של בתי משפט. הסוג הראשון הוא בית משפט השלום. במדינת ישראל, בכל עיר בינונית וגדולה, ישנו בית משפט שלום מהצפון ועד אילת, פחות או יותר כ-30 בתי משפט בישראל. כאשר בתי המשפט האלה עוסקים בשני תחומים. הם עוסקים או בנושאים אזרחיים, בתביעות הדדיות בין אזרחים לאזרחים אחרים, או בין אזרחים לבין תאגידים, בגובה של תביעות שבדרך כלל לא עולה על 2.5 מיליון שקלים. חבר'ה, זה סכום גדול, אבל זה סכום שהוא יכול להיות ויכוח על דירה, לדוגמה, לצורך העניין. כמו כן, עוסק בית המשפט השלום בנושאים פליליים, בנושאים שבהם המדינה תובעת את האדם על עבירה שהוא ביצע, בעבירות קלות יחסי כשדינם הוא עד 7 שנות מאסר. מעל לבית המשפט השלום נמצא בית המשפט המחוזי. בית המשפט המחוזי נמצא ב6 ערים מרכזיות בארץ, בירושלים, בתל אביב, בחיפה, בנצרת ובאר שבע ובלוד, שם נמצא בית המשפט של מחוז המרכז, והוא בעצם עוסק בשני נושאים מרכזיים. ראשית, הוא משלים את הנושאים בהם, שבהם לא עוסק בית המשפט השלום, הוא עוסק בנושאים האזרחיים שמעל 2.5 מיליון שקלים, ובנושאים הפליליים שמעל 7 שנות מאסר, עד מאסר עולם, עד המקרים החמורים ביותר. ודבר שני, הוא מהווה ערכאה של ערעור על החלטות בית משפט השלום. במידה ואדם לא מרוצה מההחלטה שהתקבלה בעניינו בבית המשפט השלום, הרי הוא בא ומערר לבית המשפט המחוזי. הסוג השלישי של בתי המשפט הוא בית המשפט העליון,
הנמצא בירושלים, בית המשפט הזה ממלא שני תפקידים מרכזיים. האחד, בית המשפט העליון לערעורים. כל ערעור מסתיים בבית המשפט העליון. במידה ואדם לא מרוצה מפסק הדין שניתן בעניינו בבית משפט השלום, בית המשפט המחוזי, הרי הוא זכאי לבוא ולערער על זה לבית, גם לבית המשפט העליון, והחלטתו של בית המשפט העליון היא החלטה סופית וגמורה. תפקיד שני של בית המשפט העליון, שלא נדבר בנפרד, הוא להיות מתפקד כבגץ, כבית המשפט הגבוה לצדק. מדובר באותו מבנה ובאותם שופטים, פעם אחת הם יושבים כאנשי בית המשפט העליון שפוסקים בערעורים כאלה ואחרים, ופעם הם יושבים כיושבי בגץ. בגץ זהו המקום היחיד או הכמעט יחיד בארץ שבו האזרח יכול לתבוע את המדינה. החל משנת 2000 ישנם אפשרויות שונות גם לתבוע את המדינה בנושאים קטנים יחסית בבתי המשפט המחוזיים, אבל בנושאים עקרוניים ומשמעותיים הרבה מאוד פעמים התביעה נעשית בבית המשפט הגבוה לצדק, קרוב ל-10,000 תביעות בשנה, שבהם האזרחים תובעים את המדינה על נושאים מסוימים, נעסוק בכך בהמשך. לצידם של בית המשפט השלום המחוזי והעליון, ישנם בתי משפט לנושאים ייחודיים. ישנו בית משפט לנוער, שבו נשפטים אנשים שלצערנו מגיעים בית המשפט עד גיל 18, כאשר בדרך כלל בית המשפט ינסה לבוא ולא לתת להם ישר ענישה חמורה של בתי כלא, אלא ינסה לבוא ולדון בין הסיבות המיוחדות שהביאו אותם למציאות שבה הם נמצאים, ניתן להם אפשרויות כאלה ואחרות של שיקום. בבית משפט כזה, אגב, בדרך כלל, בית המשפט הדיון נעשה בדלתיים סגורות כדי שלא להביך את הנער וכדי לא לפגוע בעתידו. ישנו בית משפט לתביעות קטנות שבו בדרך כלל נעשים דיונים של עד 10,000 או 20,000 שקלים שהם נעשים בהליך מזורז יותר. ישנו בית משפט שעוסק בענייני משפחה, בגירושים ובצוואות. וישנו בית משפט לתעבורה שבו אנחנו לא נפרט מיד, שעוסק בנושאים שונים הקשורים לעבירות תנועה. לצידם של אותם בתי משפט קטנים היושבים בתוך בית כל אחד מבתי המשפט השלום, ישנם בארץ מספר בתי משפט שפועלים במסגרת מחוזית, לדוגמה בית הדין לעבודה. בית משפט פוסק אך ורק ומתמחה בנושאים שבין עובדים למעבידיהם, הוא קיים במספר מחוזות בארץ, וישנו בית הדין הגבוה לעבודה בירושלים, מהווה ערכת עירוב, ושם נעסקים דיונים בנושאים ארציים, בניגודים ארציים של העובדים לבין מדינת ישראל. מערכת נוספת של בתי משפט שקיימת היא מערכת של בתי דין שפועלים לפי כללים ייחודיים. לדוגמה, בתי הדין הדתיים, העוסקים בענייני נישואים וגירושים לפי החוק, בתי המשפט הצבאיים, הפוסקים לפי חוק השיפוט הצבאי, או בתי משפט שאין להם סמכות של מאסר או של כנס, אבל שהם סמכויות ייחודיות להם, לפי כללים כאלה ואחרים של אתיקה שמקובלים באותו ענף. לדוגמה, בית הדין למשמעת של עובדי המדינה שיכול לבוא ולקבוע אם אדם מפוטר מעבודתו או לא, ובית משפט שנניח שרובכם מכירים אותו, של ההתאחדות לכדורגל, שבא וקובע האם קבוצה מסוימת נידנת לענישה על התפרעות של אוהדיה או על מעשים כאלה ואחרים שהיא עשתה שמנוגדים לתקנונים המקובלים של ההתאחדות. כל בתי המשפט, השלום, המחוזי, וכל בתי הדין לסוגם ולמיניהם, בין אלה שפועלים בתוך בתי המשפט, בין פועלים לצידה בתי המשפט, בין אלה שפועלים במערכת חוקים שונה, כולם בסופו של דבר במדינת ישראל כפופים לביקורת השיפוטית של בית המשפט העליון. לא תמיד זה פשוט, ישנה מחלוקת גדולה על הכפיפות של בית הדין הדתי לבית המשפט העליון, אבל החוק היום מאפשר את המציאות הזו, שבית המשפט היום בעצם עליון על כולם, ולגבי כולם הוא מהווה ערכאת ערעור עליונה. אולי מסביר לכם מה החשיבות הגדולה של בית המשפט העליון. אלו הם המקומות שבהם פועל בית המשפט, ואלו הם הסוגים השונים של המשפט הבאים לידי ביטוי במדינת ישראל. בבין אותם בתי משפט שעסקנו בהם, בואו ניתן דוגמית קטנה לאחד מבתי המשפט, שאני מאוד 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 מקווה שכל אחד ואחת מכם, שמן הסתם עושים או יעשו או יעשו רישיון בעתיד הקרוב, ייזהרו מאוד שלא להגיע אליו. ולו בזהירות הזאת חייב אתכם לנסוע טיפה יותר לאט, והרי זה שכרנו. מה קורה בבית המשפט לתעבורה? בתי משפט לתעבורה. בתי המשפט לתעבורה מטפלים בכל שנה בלמעלה מ-100,000 תיקים. בבית המשפט לתעבורה דנים בעבירות מסוג וברירות משפט, עבירות שבגינה ניתנת הזמנה לדין וכתבי אישום. תחילתו של הליך ברירת משפט הינו במתן דוח תעבורה, בין על ידי מסירתו במקום ביצוע העבירה על ידי שוטר, ובין על ידי שליחתו בדואר רשום. למקבל הדוח ישנה האפשרות לשלם את הדוח, או להגיש למשטרה בקשה להישפט לפני בית משפט. בעבירות תעבורה חמורות יותר, נמסרת לאדם הזמנה לדין, הכוללת תאריך שבו עליו להתייצב למשפט. בעבירות תעבורה חמורות מאוד,
כגון הפקרה או תאונות דרכים, יוגש כתב אישום לבית המשפט לתעבורה. משפט תעבורה הינו הליך פלילי, במסגרתו המדינה היא המאשימה, והאדם נגדו מוגש כתב האישום הוא הנאשם. כיצד מתנהל הדיון בבית המשפט לתעבורה? בדיונים בבית המשפט מותר הייצוג על ידי עורך דין. לרוב נפתח הדיון בהקראת כתב האישום, ועל הנאשם למסור את תשובתו לבית המשפט. נאשם שהתייצב לדיון הראשון לא יקבל הזמנה נוספת, ודי בכך שקיבל במועד הדיון הודעה על מועד הדיון הבא. במקרה בו העבירות קלות והנאשם אינו מתייצב לדין, הוא יחשב כמודה בעובדות, ובית המשפט יהיה רשאי לדון בנסיבות מיוחדות בהיעדרו. בעבירות חמורות, בהן בית המשפט לא מוסמך לדון בהיעדר הנאשם, רשאי בית המשפט להורות למשטרת ישראל להביא את הנאשם לפניו. אם הנאשם מודה, נשמעים טיעונים לעונש, בהם הוא רשאי להעלות טיעונים שעשויים להקל בעונש. לאחר מכן ייגזר דינו בידי בית המשפט. אם הנאשם אינו מודה, ייקבע מועד לשמיעת התיק, בו ישמעו עדויות מטעם הצדדים ויוגשו ראיות התומכות בגרסאות המובאות לפני בית המשפט. שלב זה מכונה הוכחות. הנאשם רשאי להגיש בקשה לזימון עדים לדיון ההוכחות. הבקשה כרוכה בהפקדת תשלום לעדים עבור הגעתם לעדות. את טופס הבקשה ניתן לקבל במזכירות בית המשפט או באתר הרשות השופטת, בכתובת www.court.gov.il. במועד שנקבע לשמיעת ההוכחות, ידברו תחילה העדים מטעם המדינה, המאשימה, ולאחר מכן העדים מטעם הנאשם. מותר לנאשם לחקור את העדים. בסוף ההליך ימסור בית המשפט את הכרעת הדין, כלומר יקבע אם הנאשם זכאי או אשם. אם הנאשם נמצא אשם, יגזור בית המשפט את עונשו לאחר ששמע את טיעוני הצדדים לעונש. הכרעה זו נקראת גזר דין. על הכרעת הדין או גזר הדין של בית המשפט, ניתן להגיש ערעור לבית המשפט המחוזי תוך 45 ימים. לפרטים על אודות התיק, לרבות מספר תיק בית המשפט, ולמידע נוסף, ניתן לפנות למרכז המידע של הרשות השופטת בטלפון 077-270-3333, או כוכבית 3852, או למזכירות בית המשפט המופיע בזימון, או על ידי הזנת מספר הדוח בעמודת איתור תיקים במערכת נט המשפט, באתר הרשות השופטת, בכתובת www.court.gov.il. בית המשפט לתעבורה. מסודר, מאורגן, אפשרות להבאת הטענות השונות, החלטה אם אתה זכאי או אשם, אבל תעשו טובה לעצמכם, תנהגו בזהירות ופשוט לא תגיעו לשם. ראינו אם כן את בתי המשפט השונים הפועלים במדינת ישראל, והגיע עת לבוא ולדון על בית המשפט החשוב, המשמעותי, ועליון מכולם, בית המשפט הגבוה לצדק היושב בירושלים. תפקידו של בית המשפט הגבוה לצדק הוא להעניק סעד למען הצדק מול הפעולות של גורמי השלטון. כאשר אזרח בא ויוצא כנגד פעולה של גוף כזה או אחר מגופי הממשל של המדינה, הרי האזרח בא ונקרא עותר, והמדינה או נציגיה נקראים בשם המשיב. ישנה שאלה גדולה שלא ניכנס בה כרגע לעומק, סביב השאלה מי יכול לעתור לבגץ כנגד המדינה, האם רק אזרח שבא ונפגע מפעולות כאלה ואחרות שעשו המדינה, או גם אזרח שלא נפגע באופן ישיר, אבל מרגיש אחראי או מחויב או אכפתי לדברים שנעשים במדינה, שדעתו אינם תואמים את החוק או את רוחה של מדינת ישראל. הסוגיה הזו היא סוגיה גדולה שמשפיעה מאוד על הנושאים שבהם בא ועוסק בית המשפט. בדרך כלל בית המשפט הגבוה לצדק, דנים בתיקים השונים קרוב לשלושה שופטים, ישנם מקרים של דן יחיד, של שופט בודד, אבל ככל שישנם מקרים שמורכבים יותר, בעלי משמעות ציבורי גדולה יותר, כמו הדיונים שהיו לפני עשרות שנים על חוק השבות, או הדיונים שהיו לאחרונה סביב שאלת האפשרות לפסול ראש ממשלה מלכהן בכהונתו בגלל אישומים, הרי בית המשפט בדרך כלל הולך להרכבים הולכים וגדולים, שיכולים להגיע אפילו עד 13 שופטים. ההרכב תמיד כמובן יהיה איזוגי, כדי שתהיה אפשרות של הכרעה. בית המשפט הגבוה לצדק בפסיקותיו מחייב את כל בתי המשפט. אולי מנגנון הגבלת השלטון החשוב ביותר, המשמעותי ביותר במדינת ישראל, וממילא פסיקותיו, דעותיו ומעשיו מעוררים תגובות ציבוריות עזות מאוד לצד הרבים התומכים בו ורואים בו מבצר חשוב של שלטון החוק ורוח המדינה, לצד אלה המבקרים את מעשיו ואת הנושאים שלהם הוא בא ומחליט לבוא ולהתערב. בשנים האחרונות במדינת ישראל בבגץ ישנה גישה שנקראת בשם האקטיביזם השיפוטי, או סוג מסוים שלה שנקרא המהפכה החוקתית, שלפיו, כאמור, בית המשפט יכול לבטל בצורה תחופה יחסית,
כמעט כל החלטה של הממשלה בשיקול של חוסר סבירות, ולפעמים גם לבוא ולבטל חוקים של הכנסת. הנושא הזה הוא נושא חשוב ומורכב, שעליו אנחנו נבוא ונלמד במסגרת אחרת, בשיעור שיעמוד בפני עצמו. זו אם כן תפקידו של בג"ץ. Thank you.
שלום לכם, שוב אנחנו בשיעורים במערכת השידורים הלאומית, באזרחות לחטיבה העליונה, שמי יוסי לונדין, אנחנו עוסקים ברשות השופטת. לפני ההפסקה דיברנו על הסוגים השונים של בתי המשפט, על בית המשפט השלום, המחוזי, על בית המשפט העליון ועל בתי הדין ובתי המשפט העובדים במקביל להם. דיברנו על התפקידים השונים של הרשות השופטת ועל סוגי המשפט השונים, המשפט האזרחי, המשפט הפלילי והמשפט המנהלי והחוקתי. והתחלנו לבוא ולעסוק בבגץ ובתפקידיו הרבים וחשובים, וממילא בסיבות הגורמות לבגץ להיות גורם משמעותי מאוד ומשפיע על החיים במדינת ישראל. מה בעצם בא ועושה בגץ בפועל, מעבר לתפקידיו העקרוניים? כאשר מגיעה עתירה לבגץ של אזרח או של קבוצת אזרחים שטוענים כנגד המדינה, דרך כלל בגץ בא ופועל בשלושה שלבים. השלב הראשון זה צו על תנאי. צו על תנאי הוא מורה למדינה לנמק את פעולתה ואת עמדתה. לדוגמה, אם המדינה החליטה לצורך העניין לקבוע החלטה מסוימת הקשורה לבחינות בגרות, הוא בא קבוצת תלמידים, דוגמה מועצת תלמידים הארצית או קבוצה אחרת, שדורשת מהמדינה לבצע הקלות מסוימות בבחינות הבגרות בגלל התפשטות של מגפה או מלחמה. הרי בגץ יפנה קודם כל למדינת ישראל, למשרד החינוך, ויוציא צו על תנאי, הוא יורה למדינה תוך פרק זמן מסוים להגיד מה היא חושבת בנושא ולנמק את החלטתה. בהתאם לנסיבות, יהיה דיון במשך תוך כמה זמן, המדינה תצטרך לבוא ולהגיש את עמדתה, האם באופן מיידי, תוך כמה שעות, או תוך מספר ימים, או תוך מספר שבועות. לאחר שהמדינה תשמיע את עמדתה העקרונית, בגץ יחליט להוציא או לא להוציא צו ביניים. לפעמים הוא יבוא ויגיד, אני עוד לא מחליט, אני מבקש להקפיא פעילות. אני מבקש לא למנות, לא לבצע, לעשות איזשהו שינוי, עד שאני אקבל החלטה, ולאחר מכן תתקבל ההחלטה. ההחלטה יכולה להתקבל תוך שעות, תוך ימים, תוך שבועות, לפעמים גם תוך שנים, בהתאם לנושא הדיון, וצו החליטי שהוא בסופו של דבר יחליט מי צודק בעתירה. האם האזרחים העותרים או שמא המשיבים נציגי המדינה. בגץ יכול לבוא ולהפעיל צווים נוספים שבהם הוא בא ועוסק במסגרת תפקידו. יש צו שנקרא צו אביאס קורפוס, צו שבו בגץ בא ועוסק בנסיבות של מעצר של אנשים מסוימים, לדוגמה, מעצר מנהלי, חלק מתקנות לשעת חירום, מעצר שאינו עומד בדרך כלל בפני שופט, שנעשה במקרים מסוימים במסגרת הדמוקרטיה המתגוננת. במקרים כאלה, בגץ יבוא ויפסוק האם המעצר המנהלי הזה הוא נכון או שאינו נכון. ישנם צווי עשה או לא תעשה, צווים המחייבים את המדינה ואת מוסדותיה ואת נציגיה ואת רשויותיה לבוא ולעשות דברים מסוימים, ומקרים שבהם המדינה נדרשת להימנע מלעשות נושאים מסוימים. לפעמים בית המשפט הגבוה לצדק, במסגרת גם תפקידו כבית המשפט העליון, יכול להוציא גם צו איסור. לדוגמה, הוא יכול לקבוע שבית הדין למשמעת של הכדורגל, או בית משפט צבאי, או בית דין דתי, אסור להם לדון באדם מסוים, בגלל נסיבות כאלה ואחרות, שבגץ בא ומוצא לנכון שבגללם אסור לדון באותו אדם, והסמכות על המשפט בעניינו, החלטה בעניינו, באה ועוברת לבית המשפט הגבוה לצדק בעצמו, או לבתי משפט אחרים. כמי שאתם מבינים, כל אחד ואחד מהנושאים האלה תומן בחובו עולם ומלואו, ואתם מוזמנים לבוא ולעשות חיפוש קטן ברשת ולראות את פסקי בגץ שניתנו בימים האחרונים, ותראו שהם עוסקים במגוון רב מאוד של נושאים, החל מנושאים של האזרח הקטן בטענות מנהליות כאלה ואחרות כנגד המדינה, ועד נושאים שעומדים ברומו של עולם, נושאים המטרידים ציבורים שלמים ונמצאים בסערה ציבורית עזה. אחת מהדוגמאות הידועות של פסיקו של בית המשפט העליון נעשתה לפני עשרות רבות של שנים, פסיקה שנקראת בשם פסיקת כל העם. אותו בית משפט, אותם שופטים בשני כובעים. הכובע של ערעור על החלטות של בתי המשפט המחוזיים בתיקים פליליים ואזרחיים, והכובע של בגץ, כשהאזרח עותר ישירות לשם נגד רשויות המדינה. מה פסק הדין המשמעותי ביותר של בגץ? כל העם ובנק המזרחי. כל העם הוא פסק דין מאוד מאוד חשוב, פסק הדין של השופט אגרנט, משום שהוא קבע על בסיס הקוביות שהיו להם אז, כלומר פרשנות חוק. כל העם זו החלטה, צריך להרים 10 קובעים בפניה. ולא היה חוקה, ולא היו חוקי יסוד. כל העם היה מקרה שבית המשפט העליון ביטל החלטה של שר הפנים לסגור עיתון קומוניסטי שביקר את הממשלה. וזה היה בתקופתו של בן-גוריון, כשבן-גוריון היה בשיא כוחו, ובית המשפט העליון ביטל את ההחלטה. זו הייתה החלטה מאוד אמיצה. צריך להבין אותה
לרקע אותם ימים, לרקע שלטון החזק. בהחלט השופטים גילו אקטיביזם לא קטן. אז תמיד היה אקטיביזם, פשוט לא דיברו עליו? אז הביטוי הזה לא היה מוכר, כן? אבל אני בטוח שבן גוריון לא אהב את ה... בלשון המעטה, את ההחלטה של בית המשפט העליון ב-53. שר הפנים השתמש בסמכותו לפי פקודת העיתונות וסגר את העיתון. הייתה לו סמכות, הייתה משילות, והנה בית משפט בא ואומר, אדוני, אם אין סכנה קרובה או ברורה מיידית, אז אי אפשר להגביל את חופש הביטוי. וכך נוצר לה חופש הביטוי. חוקה עד היום. פסק דין כל העם, פסק דין שנעשה בשנת 1952, פסק דין מעניין מאוד שבמסגרתו עתרו כנגד המדינה אנשי העיתון כל העם, עיתון קומוניסטי קיצוני שנתפס כסוג של מוקצה מחמת מיאוס בעיני רבים מאוד במדינה ובוודאי בממשלה שהובלה עד אז בצורה מאוד מאוד משמעותית בידי דוד בן גוריון, ושר הפנים טען שהעיתון הזה מסית כנגד המדינה ומוסדותיה, מסית כנגד הצבא, והוא הטיל עליו צו איסור פרסום, בעצם סגר את העיתון. בית המשפט הגבוה לצדק בא ואמר, אדוני, לא צריך להגזים בכל דבר סכנה לביטחון המדינה, חופש הביטוי במקרה הזה חשוב יותר, פתח את העיתון, בעצם נתן מסמרות מאוד משמעותיים לעקרונות של חופש הביטוי, כפי שאנחנו מכירים אותו עד היום. פסקי הדין של בג"ץ, כדוגמת הפסק דין הזה, שמגן על זכויות האדם, ופסקי דין רבים אחרים, כאמור, נמצאים במשך השנים במרכז הדיון הציבורי, ונתונים לעתים במחלוקות בין גישות רפובליקניות, גישות ליברליות, גישות הרואות יותר חשיבות במעורבותו או פחות חשיבות במעורבותו, ועל כך, כאמור, אנחנו נבוא ונלמד בנפרד. בואו ניתן דוגמה לכמה שאלות בסגנון בגרות מהדברים שעליהם למדנו עד עכשיו. שאלה ראשונה, בית המשפט המחוזי, מזכיר לכם, בית המשפט המחוזי, הרשיע מנהל של חברה שעסקה במכירת מוצרים בטלפון. על פי הרשאה, החברה נהגה להטעות קשישים, לנצל את חולשתם ולהחתים אותם על עסקאות של רכישת מוצרים שלא היה בהם כלל צורך. בית המשפט הדגיש את חומרת המעשים של החברה וקבע שפעלה שלא כחוק, וגזר על מנהל החברה עונש של 10 חודשי מאסר. ציין והצג את סוג המשפט שהתנהל בית המשפט המחוזי, והסבר כיצד סוג משפט זה בא לידי ביטוי בקטע. ובכן, בית המשפט מדובר? נכון. מדובר פה בוודאי בסוג של משפט פלילי. שימו למשפט פלילי, המדינה תובעת את האדם בשל העבירה על החוק. שימו לב לעוגנים של התשובה בקטע. סליחה? יש לנו פה מקרה של בית המשפט הדגיש את חומרת המעשים של החברה שפעלה שלא כחוק. במקרה כזה עשה פה עבירה בניגוד לחוק. ודבר חשוב מאוד, אך ורק במשפט פלילי ישנם אפשרויות של חוקשי מאסר. במשפט אזרחי אנחנו מדברים בדרך כלל רק על נושא של פיצוי כספי או החלטה לחיוב כספי כזה או אחר. אנחנו באים ולונים על התשובה הזו, לתת את ההגדרה המדויקת, כפי שאנחנו מכירים אותה, של מהו המשפט הפלילי, והנה עוגנים למקרה בקטע. ניתן שאלה נוספת ודומה. עורכת של עיתון מקומי פרסמה כתבה ובה היא טענה כי ראש עירייה מסוים אינו ראוי לחיים בתפקידו. לנתה ראש העירייה נבחר על בסיס מידע שקרי שהפיץ בציבור במסמך שבו פירט כישוריו והשכלתו במהלך תעמולת הבחירות. בתגובה לכתבה הגיש ראש העירייה לבית המשפט השלום תביעת לשון הרע כנגד עורכת העיתון. הוא דרש מעורכת העיתון פיצוי כספי לנזק שנגרם לו לכאורה בגלל פגיעה בשמו הטוב. בית המשפט הוכח שהדברים שנכתבו בכתבה נכונים והתביעה אינה מוצדקת. לפיכך דחה בית המשפט את התביעה. מקרה קלאסי כמובן של איזון בין זכויות, חופש הביטוי והזכות לכבוד. במקרה הזה גם בית המשפט בא וברר את המציאות. לאיזה משפט במקרה הזה הופנתה התביעה של ראש העירייה? ובכן, במקרה כזה שימו לב, לא המדינה תבע, אלא ראש העיר הוא זה שתבע את העורכת. תביעה בין שני אזרחים, ראש העיר תבע פיצוי כספי מהעורכת, במקרה כזה נפסקה התביעה לרעתו, והיא לא נדרשה לבוא ולשלם בו, מדובר אם כן במשפט אזרחי. שימו לב עוד פעם לעוגנים, יש לנו פה עוגן של סכסוך בין שני אנשים שטובים זה את זה, והעניין הפסיקה מתייחסת אך ורק לנושאים כספיים, ולא לנושאי מאסר כאלו אחרים. אגב, חשוב לציין שישנם מקרים מסוימים, לא תמיד, שבהם על אותו פסק דין יכול להיות גם משפט פלילי ומשפט אזרחי. לדוגמה, כאשר מחבלים מבצעים מעשי טרור, או סתם פושעים מבצעים מעשי הרג או נזק, הרי הם נידונים כמובן במשפט הפלילי, המדינה תובעת אותם בעבירות של רצח, פגיעה, נזק וכו'. הם נידונים בבית המשפט, במידה והם מורשעים, הם בדרך כלל הולכים לכלא. ולעיתים, בשעה שהם יושבים בכלא, מוגשת נגדם גם תביעה אזרחית.
משפחות, הקורבנות, מגישים כנגדם תביעה כלכלית ואומרים, חוץ מזה שאתם יושבים בכלא, גרמתי לנו נזק גדול מאוד, גם בצורה ישירה, גם בצורה עקיפה, אתם נדרשים לשלם פיצויים. במקרים כאלה, לעתים אדם גם יכול לשבת בכלא על סמך התביעה הפלילית, וגם לבוא ולשלם פיצויים על רקע המשפט האזרחי. ניתן דוגמה נוספת. מרצה מלמד במכללה, תבע בית משפט השלום את אחת מתלמידותיו. לטענתו שני ספרים שהיא פרסמה התבססו על תוכן שהוא יצר באמצעות מחקריו ולימד המכללה, וכן על דפי סיכום ותרגול שהוא חיבר. לדבריו, התלמידה לא ביקשה ממנו רשות לעשות כך ולא ציינה את המקור של תוכן הספרים. בית המשפט קיבל טענת המרצה ופסק שהתלמידה לשלם לו פיצוי כספי וגם להסיר מן הספרים את התכנים שהוא כתב. בתגובה, פנתה התלמידה לבית המשפט המחוזי וטענה שאין בספרים שפרסמה תוכן השייך למרצה. היא שכתבה את הסיכומים ואת התרגילים. למרות טענותיה, דחה בית המשפט המחוזי פנייתה וקבע שהתכנים שייכים למרצה ועל התלמידה לפצותו על השימוש בהם. שימו לב קודם כל התהליך שהיה פה. היה לנו קודם כל דיון בבית משפט השלום, מדובר כנראה בנזק שהוא פחות מ2.5 מיליון שקלים, ולאחר מכן עלה הדיון בערעור לבית המשפט המחוזי. מהו המשפט, סוג המשפט במקרה כזה? גם פה אנחנו מדברים על משפט אזרחי, המרצה. תבע את אחת מתלמידותיו, והוא ביקש מהתלמידה סוג של פיצוי כספי. במקרה הזה, בית המשפט קיבל את טענתו, והתלמידה צריכה לבוא ולפצות את המרצה. שימו לב, הרבה פעמים בשאלות אתם נשאלים על סוגי משפט, במקרים כאלה כדאי תמיד לשים לב לעוגנים, מי התובע, מה סוג הענישה או רמזים כאלה ואחרים, שעוזרים לנו להכריע האם מדובר במקרים של משפט פלילי, אזרחי או מנהלי, לפעמים אתם תבואו ותשאלו גם על מקרים של סוגי בתי משפט, או בשאלות ידע רגילות על התפקידים השונים של רשות השופטת בכלל, על הסמכויות של בית המשפט השלום לעומת המחוזי, ובעיקר על התפקידים השונים או הצווים השונים של בג"ץ, של בית המשפט הגבוה לצדק. אז אם בא לכם להיות שופטים, איך עושים את זה? אז כיצד מתמנים להיות שופטים בישראל? בישראל קיימת ועדה למינוי שופטים. ועדה זו מורכבת מהחברים הבאים. חברים בשר המשפטים, נשיא בית המשפט העליון, שני שופטים נוספים בית המשפט העליון, אותם ממנה נשיא בית המשפט העליון, שר נוסף, ושני חברי כנסת, בדרך כלל אחד מהקואליציה, אחד מהאופוזיציה, זה לא תמיד מחייב, זה לא נוהג חוקי, אבל זה נוהג מקובל. ועוד שני נציגים של לשכת עורכי הדין. אך קבוצה הזאת, שמאגד בתוכה גם נציגים של הרשות המבצעת, גם מחוקקת, גם הרשות השופטת, גם על חלקה הפורמלי של בית המשפט, וגם על החלק הלא פורמלי של המקצועי, הפרטי של לשכת עורכי הדין, אמורה להיות ועדה אובייקטיבית שבה באים ויקבעו את השופטים. השאלה הזו של מינוי שופטים היא שאלה שנתונה מחלוקת מאוד מאוד גדולה, ישנה עליה ביקורת רבה וישנה מצאות שונות לחקוק שיטות אחרות שנמצאות במדינות אחרות, בארצות הברית, באירופה, והסוגיה גדולה ומורכבת וכרגע לא ניכנס אליה. בסופו של דבר, נכון להיום, לפי חוק שתוקן לפני מספר שנים, חייבים רוב של 7 מול מתוך 9 כדי לבוא ולמנות שופטים. ככה שהשופטים צריכים לבוא ולזכות לאיזשהו סוג של קונצנזוס, של הסכמה כמעט מלאה של חברי הוועדה, ובכך ישנו איזון בין הצרכים השונים והרצונות השונים של חברי הוועדה. כאשר השופט בא והתמנה ועבר את המסלול הארוך הזה של עצם המועמדות לתפקיד השפיטה, אדם שמגיע מהתחום, ועצם העובדה שהוא לא זכה לביקורת או הסתכלות בעייתית מצד אף אחד מהגורמים שחברים בוועדה למינוי שופטים, לא מצד שר המשפטים ואנשיו, לא מצד נציגי הכנסת או נציגי בית המשפט או לשכת עורכי הדין, ואדם מתמנה להיות שופט, ובדרך כלל ישנו מסלול של קידום, מתחילים בשלום, מתחילים לפעמים בתי המשפט הספציפיים לתבורן, תביעות קטנות וכולי, הטובים מתקדמים למחוזי, והמעולים שבמעולים שעוברים את הוועדה למינוי שופטים, שבדרך כלל היא גם טעונה מהרבה מאוד רגשות פוליטיים ושיח ציבורי אז, מתמנים לבית המשפט העליון. בכל בתי המשפט, גם השלום, גם המחוזי וגם העליון, בתוך בית המשפט ישנו עניין של דירוג ושל קביעה על בסיס מה שנקרא הסניוריטי, עיקרון של הוותק. ככל שהשופט ותיק יותר, ויש לו גם פרק זמן מינימלי מסוים עד לפרישתו, שאמורה להיות בגיל 70, הרי השופט מתמנה לתפקידים בכירים יותר, כמו נשיא הרכב או נשיא בית המשפט. איך שופטים באים ופוסקים את פסקיהם? כמובן שהדבר הבסיסי ביותר וחשוב ביותר זה לפסוק לפי חוקי המדינה. הם אלה שאמורים להנחות את הרשות השופטת בפעולותיה. הואיל וחוקי המדינה באופן טבעי לא ייתנו מענה לכל אחד ואחד מהמקרים העומדים בפני בתי המשפט, הרי בתי המשפט מסתמכים על שלוש אפשרויות נוספות. אפשרות אחת זה לראות מה קרה בתי משפט אחרים גבוהים מהם. שימו לב, בית משפט עליון לא מחויב למה שאמר בית משפט שלום.
אבל להפך, ישנו בהחלט חיוב, דבר זה נקרא תקדים משפטי או חקיקה שיפוטית. במידה ולא נמצא תקדים או חקיקה מחייבים, הרי מאז 1980 יש לנו את חוק יסודות המשפט הקובע שבמידה ולא ראה השופט מענה לשאלה בדבר חקיקה או בדבר תקדים משפטי, עליו לפנות למקורות מורשת ישראל ולדון בנושא על בסיס יסודות החירות, הצדק, היושר והשלום שבמורשת ישראל. החוק הזה, חוק יסודות המשפט, שלמדתם עליו או תלמדו עליו בהיבטים שונים של מדינת ישראל כמדינה יהודית, מחייב את השופטים לפנות להיבטים כאלה ואחרים של המשפט העברי, לפעמים הם עושים את זה. במקרים שאין מענה לא פה ולא פה ולא פה, הרי לא נותר לשופט אלא לבצע איזשהו היקש ומסקנה הגיונית בהתאם לנתונים שעומדים בפניו. כדי לשמור על הזכות להליך הוגן, כדי לשמור על שלטון החוק, וכדי לשמור יותר מכל על האמון של הציבור בבית המשפט, בית המשפט, כפי שאמר פעם המילטון ממנהיגי ארצות הברית הראשונים, לבית משפט אין ארנק ואין חרב, אין לו שום כוח, הכוח הרי כשיש לו זה אמון הציבור, חייבים לפתח סדרה של מנגנונים שיאפשרו לשופטים להיות עצמאים ולא מושפעים מאף אחד. כפי שנאמר בבתי המשפט, תכופות, אין על השופט מורה זולת מורה הדין בלבד. איך מצליחים להבטיח את עצמאותה של הרשות השופטת? ראשית, שכר השופטים גבוה מאוד, הוא הגבוה ביותר בשירות הציבורי, מי שרוצה להיות שופט כדאי. השכר הזה נקבע בידי ועדת הכספים של הכנסת ולא בידי הממשלה, כדי שלממשלה לא יהיה אמצעי לחץ על השופטים. כמובן ששופט שבדרך כלל שכרו גבוה, יהיה נתון פחות ללחץ או לפיתוי של שוחד או של דברים דומים. אין שום אפשרות להדיח שופט מתפקידו, או להעביר שופט ממקום אחד למקום אחר פחות נוח, אלא בהסכמה של בית המשפט העליון, מקרים מאוד מאוד חריגים, גם כדי למנוע לחצים על השופטים. השופטים זכאים לחסינות מפני תביעה על הפסיקות שלהם, גם לאחר שהם באו ויצאו מכס המשפט, גם למפרע התברר שהם טעו, הם חסינים על תביעותיהם, ובעת כהונתם אסור לבוא ולפתוח כנגדם בחקירה, למעט מקרים מאוד מאוד חריגים באישור בית המשפט העליון. וכמובן, כדי לשמור על אמון הציבור, לשופטים אסור בשום פנים ואופן להזדהות עם גורמים פוליטיים בכל צורה שהיא. מומלץ לשופטים לא לפתוח חשבונות פייסבוק או טוויטר, או להקליט טוקבקים במקום כזה או אחר, הדבר הזה בהחלט עלול לבוא ולסבך אותם. כל הגורמים האלה כאחד מאפשרים את השמירה על עצמאותה של הרשות השופטת, ואת השמירה על הזכות להליך הוגן ועל שלטון החוק במדינת ישראל. לכנסת אסור לבטל בשום פנים ואופן שום פסק דין למפרע, בדיעבד. היא יכולה להגיד פסק הדין לא מצא חן בעיניי, בוא נחוקק חוק שמכאן ולהבא ייתן מענה אחר לפסק הדין. היא לא יכולה לבטל פסק דין שכבר היה בעבר. ונושא אחרון, המכונה בשם סוביודיצה, אני קצת מחייך כשאני אומר את המושג הזה, כי למעשה הוא כבר אינו קיים. אסור לתקשורת לנסות להשפיע על תוצאות המשפט. אסור לאנשים להתבטא בעיתונות או ברשתות החברתיות ולהגיד מה דעתם על המשפט. כל אחד מכם שיפתח ולו חיפוש מינימלי, הקשור למשפטים העומדים במרכז תשומת הלב הציבורית, יודעים שאין אחד פחות או יותר במדינת ישראל שאין לו מה להגיד על המשפטים המתנהלים, וממילא הדבר הזה הוא יותר אות מתה בספר החוקים, חזקה על השופטים שהם אינם מושפעים מהשיח התקשורתי בנושאים האלה. ציון במשפט יפדה, אמר הנביא, ציון במשפט יפדה, חקוק המשפט הזה בשערי בית המשפט העליון, הרי בית המשפט העליון וכל המערכת המשפטית שלפניו הם רשות חשובה ביותר וחיונית ביותר לחוסנה של מדינת ישראל. הרשות השופטת. הרשות השופטת היא אחת משלוש רשויות השלטון במדינה. הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת והרשות השופטת. אבל מהי בעצם הרשות השופטת? לרשות השופטת נתונה סמכות השפיטה הדרושה לשם אכיפת שלטון החוק ועשיית משפט צדק. היא מורכבת ממערכת בתי המשפט שבה מכהנים כ-800 שופטים ורשמים, מתוכם כ-51% נשים. השופטים מתמנים על ידי נשיא המדינה בהתאם להחלטת הוועדה לבחירת שופטים. לצד השופטים עובדי מנהל רבים, אשר תפקידם לתמוך במערך השיפוטי בכדי לאפשר לשופטים להתמקד בעבודתם השיפוטית. עובדי המנהל פועלים על פי ערכי שירות ומקצועיות עם הפנים לציבור המדיינים. ניהול המערכת מופקד בידי מנהל בתי המשפט. הרשות השופטת במדינת ישראל היא רשות עצמאית ובלתי תלויה, והשופטים המכהנים בה כפופים אך למרותו של הדין. הרשות השופטת משמשת כאחת מאבני היסוד של הדמוקרטיה במדינת ישראל. תפקידי העיקריים של הרשות השופטת הינם שמירה על שלטון החוק, עשיית משפט צדק והבטחת זכויות הפרט. בתי המשפט השונים דנים במגוון של הליכים. הליכים אזרחיים, אשר במסגרתם מכריעים בתי המשפט בסכסוכים בין פרטים, בני אדם או תאגידים,
הליכים מנהליים שבמסגרתם נדונים סכסוכים בין גורמים מנהליים כגון רשויות המדינה ובין הפרט. הליכים פליליים שבמסגרתם נדונים בין היתר כתבי אישום המוגשים על ידי המדינה נגד מי שנאשם בביצוע עבירה, כמו גם בקשות להערכת מעצר של חשודים. מערכת בתי המשפט בישראל מורכבת משלוש ערכאות משפט עיקריות. בתי משפט השלום, בתי המשפט המחוזיים ובית המשפט העליון. מרבית התיקים הנדונים בבתי המשפט מתנהלים בלמעלה מ-30 בתי משפט שלום, אשר פרוסים בכל רחבי הארץ על פני 6 מחוזות מהצפון ועד הדרום. בבתי משפט השלום נדונים עניינים שונים, כגון תביעות כספיות שסכומן אינו עולה על 2,500,000 שקלים, כתבי אישום בגין עבירות שבצידן עונש מאסר עד 7 שנים ועבירות תעבורה. כמו כן, בתי משפט השלום מוסמכים לשבת כבתי משפט לענייני משפחה, תעבורה, כבתי משפט לתביעות קטנות וכבתי משפט לנוער, בהם עומדים לדין קטינים הנאשמים בביצוע עבירות פליליות. מעל בתי משפט השלום פועלים 6 בתי משפט מחוזיים בפריסה ארצית. בתי המשפט המחוזיים משמשים הן כערכאת ערעור על בתי משפט השלום, והן כערכאה גבוהה שבה נדונים לראשונה הליכים מורכבים יותר, כגון תביעות כספיות שסכומן עולה על 2,500,000 שקלים, כתבי אישום בגין פשעים חמורים ועבירות שבצידן עונשי מאסר מעל 7 שנים, עניינים מנהליים ועוד. חלק מההליכים בבתי המשפט המחוזיים נדונים בפני הרכב של 3 שופטים. בית המשפט העליון ניצב בראש מערכת השיפוט במדינת ישראל, והינו הערכאה השיפוטית הגבוהה ביותר, אשר מקום מושבה בירושלים. בית המשפט העליון מונה 15 שופטים, ובראשו עומדת נשיאת בית המשפט העליון, שהיא ראש הרשות השופטת. לבית המשפט העליון שני כובעים. האחד, ערכאת הערעור העליונה במדינת ישראל. השני, בית המשפט הגבוה לצדק, בגץ. בגץ הינו בית משפט ייחודי המוסמך לדון בכל עניין אשר הוא רואה צורך לתת בו סעד למען הצדק, ואשר אינו בסמכותו של בית משפט או של בית דין אחר. בגץ דן בעתירות של כל אדם, לרבות מי שאינו אזרח המדינה, נגד גופים ציבוריים ורשויות שלטוניות. הלכה שנפסקה בבית המשפט העליון מחייבת כל בית משפט זולת בית המשפט העליון, ולמעשה, בית המשפט העליון משמש כערכאה המנחה את בתי המשפט האחרים. בנוסף, בישראל פועלת מערכת בתי הדין לעבודה, לה נתונה סמכות שפיטה ייחודית בהליכים העוסקים בתחומי משפט העבודה והביטחון הסוציאלי. מערכת בתי הדין לעבודה מורכבת משתי ערכאות. 5 בתי דין אזוריים לעבודה הפרוסים ברחבי הארץ, ובית הדין הארצי לעבודה, אשר מקום מושבו בירושלים, ואשר משמש כערכאת ערעור על החלטות ופסקי הדין הניתנים בבתי הדין האזוריים לעבודה. למידע ולפרטים נוספים ניתן לפנות לאתר הרשות השופטת. הרשות השופטת, ביחד על כל מרכיביה, על סוגיה השונים, מנגנוני השונים, היא נושא חשוב וחיוני להבנת הדברים הנעשים במדינת ישראל ולבנת הצורך חומר לקראת בחינת הבגרות. שיהיה לכם המשך למידה מהנה.